אהלן! עליות וירידות בחיים. איך מתמודדים עם שינויים, עם מצבים עולים ויורדים, עם גלים? הגמרא מספרת על רבן גמליאל שראה ספינה של רבי עקיבא בתוכה טבעה בים. הוא הצטער נורא. כשעלה לחוף, נכנס לבית מדרש, מצא את רבי עקיבא מגיע ודן לפניו בהלכה. אמר רבן גמליאל, איך ניצלת? אמר לו רבי עקיבא, דף של ספינה נזדמן לי, קרש של עץ, וכל גל וגל שבא אני ענתי לו בראשי. אחד בא לבית חולים. תסתכל על צג של מוניטור, כולו בשוק. מה זה, צועק הצילו, הבן אדם פה עוד מעט, מי יודע מה יקרה לו, תראו, הכל עולה ויורד. כל הבית חולים בלחץ על הרגליים, לראות מה קרה. אומרים לו, לא, זה בסדר, זה סימן שהוא חי. הבן איש חי מספר שהיה שיר אחד גדול, שכתב לעצמו שלוש מילים. גם זה יעבור. וככה ביום טובה, תמיד הוא זכר לא להתגאות, כי יכול לבוא יום אחר. וביום של קושי ואתגר, הוא זכר לא להתייאש. הידיעה שיש יום אחר, ממתנת את התנועות. היה אחד שהייתה לו מחברת כישלונות. היה רושם בה כל הטעויות והירידות, מה החיסרון שהוביל אותו לשם ואיך הוא צומח הלאה. בדיוק כמו שבאמנויות לחימה מלמדים לקחת את האנרגיה של האגרוף שבא מולך בשביל להמשיך אותה הלאה, את התנועה של היריב, וככה להפיל אותו, ולא רק לנסות להתנגד ולחסום את הכוח שהוא מביא. יש הבדל בין ירידה לנפילה. יכולה להיות ירידה, לא מתחת לשולחן, ארוך, שהמוטיבציה או האנרגיה או הרגש, ההתלהבות קצת שוכחים, אבל עדיין המסגרת נשמרת. לכל צבא מיומן יש בנק מטרות. מראש, מה היעדים שאותם הוא רוצה לתקוף? מכינים אותם ביום שלב, ביום רגוע, וזה ההכנה של השפל. כשהספינה בחוף, זה הזמן להכין תוכניות, מה רוצים, מה חולמים. במצבים של עלייה, של הצלחה, של שמחה, כשהרוח מגיעה והכל זורם, שם זה הזמן להפעיל את שריר הלחלק. קיבלת אור, קיבלת טוב, קיבלת ברכה, תחלק. תמצא אנשים שיש לך מה לתת להם, אנשים שזה יכול להיות משמעותי להם, ותיתן. אז מה העבודה שלנו? להרבות בעליות. וגם אם יש איזה כישלון, לצמוח עם למעלה.